אז הנה סרטון לכל האנשים האלה ששואלים אותי, דליה, מה יש לך בתיק? מה, את מרימה אבנים? מה? ישו נכנס לתוך התיק שלך? מה יש לך? למה התיק שלך כל כך כבד? מה יש לך? לקחת את אמא שלך כאילו לצבא? מה? אז לא, יש שם דברים שאני באמת צריכה, תכף תראו מה. אוזניות, לשמוע שירים, ולא להפריע לנושאים שיש באוטובוס. מתן למקרה חירום, כי הרבה פעמים אני שוכחת פה את המתן, ואני צריכה מתן לאוטובוס, זה המתן. פלאפון, לשמוע שירים באוטובוס. איך אני מביאה איתי בקבוק מים? אני יודעת שזה מוזר, אבל שתי תחתוניות ותחתון למקרה חירום, כי פשוט אני הרבה פעמים ישנה או אצל אמא שלי, או אצל דוד, או אצל... אני משנה בכל מקומות, אז אני צריכה שתמיד יהיה לי למקרה חירום. סיכות ביטחון, זה כדי שיהיה לי מקרה, שאם יהיה לי מקרה שנופל לי כפתור או משהו, אז שיהיה לי איך להציל את זה באותו רגע. מיות קטנות, פשוט שיהיה. גבונים למקרה חירום. ג'לי ניקול ידיים. פנקס עם קפי ראייה, משקפי שמש, הגבונים לניקוי המשקפיים, תעודת זהות, ניקי לילדה הכי יפה ever, מדמיע, מפתחות של הבית, למקרה חירום, כי אני לרוב ניגלת מהמזלגות שנותנים במקומות, אז אני מעדיפה או מזלג חד פעמית, או אם שכחים וזה, אז יש את זה מקסימום. זה אני דופקת למרפאה, זה לחיטוי אישי, זה כי אני תמיד מנקה את הידיים כשאני נכנסת לאוטובוס, כי אני נוגעת בדברים בדרך ש... אין לי מושג במה נוגעת, אחר כך אני נוגעת בפלאפון, אז אני מעדיפה להשתמש בזה לפני. פלסטרים בכל מיני צורות שיהיה לי למקרה חירום, פצעת המון. פלסטיקים, שפתון וריח טוב לפה. הזמן לא השתמשתי בריח טוב הזה, נראה לי צריך לקנות חדש. לא השתמשתי בו מאז הטירונות. מרה, תמיד צריך כיף למקרה חירום. אודם, אל תשפטו. למקרה חירום שאם יצא דגבה פתאום נקראת לגומיה. שיהיה לי משהו לשים בקליץ. מברשת שיניים, זה כי אני הולכת הרבה לדוד, ואני צריכה שיהיה לי משהו לצחצח איתו. יש לי גם גומיה למקרה חירום, בושם למקרה חירום. אך טוב, כי בימה ראשונה אני תמיד שוכחת להסתדר ולהתארגן, אז אני מעדיפה שיהיה לי את זה בתיק. ארנק שעכשיו הוא בכיס שלי, כי אני צריכה אותו לשמירה. אוקיי, אז רואים כל הדברים שבאמת אני שמה, הם חשובים, והם דברים שצריך, ותמיד צריך. וזה למה התיק שלי כבד, כי תמיד גם אני שמה מגבונים, תמיד יש לי בקבוק מים כשאני נוסעת למקומות, כי אני צריכה, כדי לא להתייבש, וכדי שיהיה לי מגבונים למקרה חירום, כי אני לא משתמש בנייר. אז כן, זה חשוב, תמיד חשוב, בדרך כלל גם יש לי טישו, לא יודעת למה אין לי, אז זה דברים שאני צריכה, כן. גם לק.